שלום, תודה שחזרתם. תשמעו, תמיד ידענו שזה שם, אבל חשבנו שזה יעבור להם. עד שהגיעה הקורונה, ואז הבנו שזה שם ואנחנו צריכים להתמודד עם זה. אני מדבר על המצב הנפשי והרגשי של התלמידות והתלמידים. נדבר היום עם פסיכיאטרית, עם מי שהקימה את היחידה להתערבות במשבר בתל השומר, דוקטור עידית דקל. פתיח ומתחילים. שלום עידית, תודה שבאת אלינו. שלום, שלום. איזה יופי. באמת כצעקתה, אמרתי שמאז הקורונה משהו קרה, מרגישים את זה? בהחלט מרגישים. יש על זה גם נתונים אמפיריים, מחקריים מכל העולם דרך אגב. אבל אני אשמח לשתף בחוויה שלי מהעבודה בשטח. באמת, כמו שאמרת בפתיח, אז אני קמתי בשיבא לפני 8 שנים יחידה להתערבות במצבי משבר, שבעצם המטרה שלה היא לתת ככה מענה מהיר בכל מיני מצבי משבר שקורים לילדים ונוער. והיחידה הזאת עבדה מאוד יפה, וככה באמת המטרה העיקרית שלנו הושגה, והיא שלא תהיה המתנה ארוכה, מה שתכף נגיד מה קורה היום לפסיכיאטרים ופסיכולוגים, במצבים שילדים ונוער צריכים מענה ככה מהיר. ומה שקרה, ודרך אגב לא קרה מיד, זה מאוד מעניין, אבל זה קרה ככה בערך חצי שנה, שנה אחרי שהסתיימו הסגרים, זה שחלה עלייה מאוד מאוד גדולה בכל העולם וגם בישראל, בכל מיני מצבי משבר של ילדים ונוער, הרבה מאוד גם נשירה מבית ספר, ומהזווית שלי, מה שקרה, איך שהרגשנו את זה, זה שבאמת היחידה פתאום לא יכלה לעמוד בכמויות של הפונים, זאת אומרת, המטרה שלנו לתת מענה מהיר כבר לא הייתה אפשרית, כי המספרים מאוד גדלו. ואם אנחנו מדברים על מורות ומורים בבתי ספר, איך מצליחים להבדיל בין מצב רגיל, שפשוט משעמם, כי לפעמים לא רלוונטי כל כך, לבין מצב שבו צריך להתחיל לדאוג או לעשות משהו. אז אולי אפילו לענות על זה, אני ככה כן רוצה קצת ללכת אחורה ולהסביר לפחות איך אני רואה, איך הקורונה קשורה באמת למשבר הזה, וההשערה שלי, קשה להוכיח אותה כמובן, זה שהמשברים האלה שאנחנו רואים היום יותר ויותר קשורים לזה ילדים בעיקר מתבגרים, כי אני מזכירה שבתקופת הסגרים, השכבה שהכי הרבה נפגעה, הייתה שכבת הביניים של ככה חטיבה וכולי, כי מי שהיה לקראת בגרות, דאגו שהם ילמדו, והצעירים ביותר החזירו אותם ראשונים, כי הבינו שזה באמת לא אפשרי להשאיר אותם בבית, והשכבת הביניים הייתה חודשים ארוכים, כמעט כל הזמן בעצם בבידוד, עם איזה ניסיון לאלתר למידה מהבית. ואנחנו מבינים היום שבעצם ההסתגרות הזאת, האפשרות להסתגר ולא לתפקד במובן של לקום כל בוקר, להתלבש, להתקלח, לצאת בזמן ולפגוש את בני גילי, עוד לפני שבכלל נדבר על חינוך פופר ולמידה, כשהדבר הזה לא קיים באופן רציף, יש לזה מחיר נפשי מאוד מאוד כבד. במיוחד לילדים שמלכתחילה הם בקבוצות סיכון, שאפשר עוד מעט להזכיר את זה. ואני אומרת את זה ככה בהקשר לשאלתך, כי אני חושבת מבחינתי סימן ראשון שהייתי רוצה שככה מורה תבחין ותשים לב אליו, הוא ילד שמתחיל להחסיר הרבה. זאת אומרת, אני כפסיכיאטרית, ואני גם תמיד אומרת את זה להורים, זה הרבה יותר מדאיג אותי מאשר ציונים או דברים אחרים. או ילד שמפריע בכיתה. או ילד שמפריע בכיתה, שבאמת הרבה פעמים יהיה הילד הראשון שיגידו לו, מהר תלכו לפסיכיאטר, הוא חייב ריטלין. דווקא הילדים האלה שפתאום לא רואים אותם, הם הילדים שהרבה פעמים הולכים לאיבוד, ובעצם מסתירים שם איזשהו קושי שהולך ומתגבר בכל מיני היבטים. והם לא באים לבית ספר כי הם פשוט ראו בקורונה שאפשר לא לבוא לבית ספר והכל בסדר? ולפני כן החזיקו איזה מתח כזה שחייבים כשהצלצול? אז זה מאוד מגוון. זאת אומרת, אני חושבת שהסיבות הן מאוד מאוד מגוונות. אף אחד לא אוהב ללכת לבית ספר, כן? אני חושבת, יש מעט ילדים בגיל ההתבגרות שקמים בבוקר וקופצים מהמיטה בהתרגשות רבה. אבל אני חושבת שעד לתקופת הקורונה, ברוב הבתים זאת לא הייתה שאלה. זאת אומרת, ילד קם ויודע שהוא צריך ללכת לבית ספר. ובעצם זה פתח איזו אפשרות, שגם עברה מתחת לרדאר, ואפילו יותר מזה. זאת אומרת, אנחנו כמבוגרים דחפנו אותם להיות בבית.
כשיש ילד שיש לו מלכתחילה איזשהו קושי, או אפילו קושי קטן, כמו למשל חרדה חברתית, בתקופת הקורונה לכאורה הוא פרח. מה זה אומר חרדה חברתית? מה אני אמור לראות כשמישהו חרד חברתית? בשפה מאוד פשוטה, זה ילד מאוד מאוד ביישן, אבל זה נגיד בקצה היותר הקיצוני של הספקטרום של הביישנות, אבל זה ילד ובטח בתוך גיל ההתבגרות, זה משהו שיכול ככה עוד להתפתח, זה ילד שמרגיש לא בנוח בחברת בני גילו, שיהיה לו קשה לדבר בכיתה, כששואלים אותו שאלה, הוא ממש חווה ככה תסמינים של חרדה. ילדים כאלה, אנחנו ראינו אותם פורחים בקורונה. זו הייתה התקופה המעולה ביותר שלהם, כי הם היו יכולים לא לחוות את החרדה שלהם, הם היו לבד בבית. אבל אז, כשהגיע היום וצריך לחזור לבית ספר, בעצם בתקופה שהם נמנעו מללכת, החרדה מאוד מאוד גדלה, וזה נהייתה משימה בלתי אפשרית. מה שהם עד אז החזיקו עם איזשהו קושי, הפך להיות משהו שכבר לא ניתן. זו דוגמה. זאת אומרת, הקושי שלהם הוא לחזור בכלל. נכון, הרבה פעמים לחזור. אני יכולה לתת עוד דוגמאות, זאת אומרת, יש כל מיני חרדות שקשורות למראה, ששוב, אני חושבת שגם זה משהו שאנשים יכולים להתחבר, כל אחד מחוויותיו כמתבגר, והמסכות אפשרו לילדים שהיה להם איזה קושי סביב הנראות שלהם, ככה להסתיר את המראה, ופתאום מורידים מסכות, יש לי מטופלים כאלה שאומרים, אני לא חוזר. אם צריך להוריד מסכה, אני לא חוזר. אבל מאז האומיקרון כבר עברה 1.5 שנה, ומאז הסגרים כמעט 3 שנים, זה לא אמור היה לחלוף? אמור אני לא יודעת, כי אני חושבת שבעצם אנחנו אף פעם לא נתקלנו, בטח בתקופה של הפסיכיאטריה המודרנית, בתקופה כזאת שכל כך הרבה ילדים ונוער תקופה ממושכת היו בבית, אז אין לנו נתונים כדי להגיד מה אמור לקרות. בפועל, יום-יום, באמת, אני לא מגזימה שאני אגיד יום-יום, אני יושבת עם הורים שאני עושה איתם פגישה ראשונה, ככה לאסוף את הנתונים, שאומרים לי סיפור של, הילד היה לו קצת קשיים חברתיים, או סתם כדוגמה, עד הקורונה, ואז הרגשנו שבקורונה קורה משהו, ומאז הוא לא חוזר לעצמו. צריך לזכור, זאת אומרת, אני חושבת שזה מובן מאליו לכל מורה שמקשיב לנו, אבל שאנחנו מדברים בעצם על תקופה שהיא תקופה נורא דינמית, זאת אומרת, ילדות וגיל התבגרות הם תקופה שהשינויים, גם הפיזיים, אבל גם הנפשיים, הם מאוד מאוד דינמיים. והמחיר של להחמיץ שנה, של להיות עם חברים, להתנסות בכל מיני סוגים של אינטראקציות חברתיות, של אתגרים התפתחותיים קוגניטיביים, של עצמאות, של לנסוע לבד באוטובוס, לא יודע, דברים כאלה, אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה. זאת אומרת, זה דברים שצריכים לקרות באיזשהו חלון התפתחותי מסוים, ויש מחיר לזה שהם לא קורים. אנחנו, בקרן שלנו, עסוקים לא מעט בעבודה עם מורות ומורים, לתחומים של מתמטיקה ופיזיקה, בכיתות מצוינות בחטיבה וב5 יחידות בתיכון, והם אומרים יותר ויותר בתקופה האחרונה, שלתלמידים קשה להתרכז לאורך זמן. עוברות 10-12 דקות, הם שמים על הראש את הכובע והולכים הצידה. מה שקודם אפשר היה להחזיק לפרק זמן יותר ארוך. זה איזה מין תופעה מוכרת או ש... אני לא מכירה את זה, כאילו, שוב, ברמת, תמיד אני חושבת שהמחקר הרפואי, או בכלל מחקר, הוא ככה מפגר אחרי המציאות בשטח, אז אני מאוד סומכת על מה שהמורים אומרים, אני לא מכירה נתונים כאלה, אני מאוד יכולה לחשוב שזה קשור, שוב, גם לזה שהרגלי הלמידה קצת עבדו בתקופה הזאת, גם כמובן לכל המדיה, כאילו הרשתות החברתיות, החשיפה כל כך מסיבית שלהם למסכים, שמשפיעה על יכולות הקשב בוודאות, על זה כן אנחנו יודעים להגיד, אז אני חושבת שהשילוב ככה... כן, אבל זה בלתי תלוי בקורונה, זה התפתחות כזאת של ה-20 שנה. נכון, אבל בכל זאת כפינו עליהם להיות דבוקים למסכים 24/7 פחות או יותר, כשלפני זה הם היו 7 שעות מנותקים רוב הזמן מהמסך, אז גם זה יש לזה כנראה איזושהי השפעה, אבל אני לא יודעת להגיד נתונים ככה מדהים. אז כשאת פוגשת מורות ומורים, הם באים אלייך כי הם דואגים ממשהו, הם וההורים, זה כבר שלב של איזושהי מודעות, מה את רואה, מה מגיע אלייך? אז אני חושבת כל המגוון יגיע, זאת אומרת, אנחנו נראה יותר, באמת אני חושבת מאז הקורונה, היבטים שונים של חרדה, כל מיני, כמו שאמרתי, חרדה חברתית, אבל גם חרדות אחרות, אנחנו נראה יותר דיכאון במתבגרים, אנחנו לפעמים רואים פשוט נשירה מבית ספר, שאנחנו לא מצליחים לתת לה כותרת פסיכיאטרית, אבל פשוט יש ילד, ואנחנו רואים המון כאלה, ילד שרוב השנה בפועל לא הגיע ללימודים, אז אנחנו נראה הרבה מאוד,
הפרעות אכילה זה תחום שאני לא מתעסקת בו, אבל אנחנו יודעים שהוא התחום שהעלייה בו בתקופת הקורונה הייתה דרמטית ביותר. זאת אומרת, אבל זה תחום שאני פחות רואה אותו ביום שלי. זה מה שנראה. בואי נדבר קצת על ההיבט המערכתי. יש חינוך ויש בריאות, הן שתי מערכות נפרדות. בחינוך אמורים לחנך וללמד, ובריאות לרפא ולטפל. אבל הנושא שאנחנו מדברים עליו אמור להתחבר, למרות שיש משרדי ממשלה ומערכות שונות, יש בית חולים ובית ספר, זה שני מוסדות נפרדים. במפגש הזה ביניהם, את רואה אותו מתרחש, הוא עובד כמו שצריך? קודם כל, אני חושבת שככל שהוא היה עובד יותר בקשר ובקרבה, זה היה כמובן יותר טוב. זה המצב האידיאלי. זאת אומרת, אם הייתה אפשרות, אבל שוב, שתי המערכות האלה, אנחנו יודעים, מאוד דלות תקציב, ובאמת נאבקות ברמה היומיומית ממש על לשרוד, ורק לכבות שריפות, לצערי. אבל אילו הייתה אפשרות, ובדיוק הייתי בכנס בקופנהגן, שהיה הצגה מאוד יפה של פרויקט ענק שנעשה באנגליה, של ממש תמיכה בכל מיני רמות, במורות וצוותים חינוכיים, על ידי אנשי בריאות הנפש, תמיכה בהם סביב העבודה שלהם, זאת אומרת, לא לתת להם שעות טיפול, אלא ממש שעות הדרכה ומערך שלהם, וממש הראו כמה הדבר הזה משפיע על הבריאות הנפשית של ילדים. כאילו, בסוף ברור שמי שנמצא הכי הרבה שעות עם ילדים ונוער, ויש לו הכי הרבה את העין לראות כשהם בקושי הם המורים, הם בחזית. אז איך זה קורה היום? אם אין, אני לא יודע, אם אין הדרכה של אנשי בריאות הנפש לאנשי חינוך, איך הם אמורים לזהות? הם עושים כמיטב יכולתם. הם הרבה פעמים, זאת אומרת, אני כשהיה ככה במרפאה בשיבא, אז היה את הטלפון שלי לבתי ספר בסביבה, אני ממש מאמינה בזה, וככה יועצות או רכזות חינוכיות וזה, היו לפעמים יכולות גם לפנות אליי. אני חושבת שככל שהדבר הזה יהיה יותר, אפילו בשביל לשאול, האם זה ילד שלדעתך צריך לראות פסיכיאטר? הרבה פעמים אפשר לחסוך את הפנייה לפסיכיאטר, אם הייתה תמיכה מתאימה. כלומר, אני חושבת, היום איך זה נעשה? זה בדרך כלל נעשה כשההורים באמצע, וזה מוביל לכך הרבה פעמים גם כל מיני עימותים עם ההורים, כי בעצם הבית ספר אומר להורים, כשהוא מרגיש שאין לו כלים להתמודד, אנחנו חושבים שהוא צריך פסיכיאטר, ההורים עכשיו מתחילים את המלחמה שלהם למצוא פסיכיאטר, וככה בעצם יש איזו קטיעה, אין רצף בין החינוך והבריאות במובן הזה. את מרגישה שזה קורה באזורים שהם יותר חזקים, סוציו-אקונומית, שבית ספר נעמד ואומר, הילד הזה זקוק לטיפול אל מול ההורים? לצערי לא, זאת אומרת, זה באמת בכל מקום. אני מרגישה שהמערכת היא כל כך, שוב, באי ספיקה, פלוס הקורונה שהחמיר את המצב של התלמידים, שמכל האזורים שיצא לי לעבוד איתם, יש המון המון פניות לפסיכיאטרים, כן. ואת מרגישה מהצד של הורים, אנחנו תמיד יודעים עד שאתה רואה פסיכיאטר, ציבורי, לוקח המון זמן, זה כמעט... נכון, גם פרטי היום זה נצח, כן. מה קורה שם? אם יש כזאת בעיה וכזה משבר, אם המספרים עולים, מה קורה אצלכם שם? אז שוב, זה בעצם מה שאתה שואל עכשיו, היה הרעיון המקורי של היחידה להתערבות במשבר, באמת לחסוך את ההמתנה, בטח כשהמצב הוא באמת בוער. שוב, הנתונים היום הם כאלה שגם את זה אנחנו ככה מתקשים לעשות בצורה סבירה. אני מאמינה שבאמצעים לא מאוד מאוד משוכללים ניתן היה, אם היה תמיכה של אנשי מקצוע יחסית מנוסים במערכות חינוך, אפילו אצל רופאים ראשוניים בקהילה, אם היה פסיכיאטר מייעץ ברמה טובה לרופאי ילדים, אפשר היה חלק גדול מהפניות לפסיכיאטרים להפחית. אני מאוד מאמינה בזה. בואי נדבר על מה שמעסיק הרבה מאוד מורים והורים, כי עד עכשיו דיברנו על איך לזהות ואיך להבחן ואיך להגיע סוף סוף אל הפסיכיאטר או אל הפסיכיאטרית. אבל מה אחר כך? אחר כך יש ציפייה לחזור לבית ספר. נכון. ולהמשיך באיזשהו תפקוד, למרות שהסיטואציה דורשת איזשהו מענה מיוחד, אישי, תפור. את מרגישה שמערכת החינוך יודעת ויש לה כלים להמשיך הלאה עם ילדים שכבר מובחנים ומטופלים?
זאת שאלה מאוד מאוד חשובה, שוב, גם בהרצאה הזאת ששמעתי מאוד מאוד עסקו בה, כי באמת יש כל הזמן איזה ככה, הפנדולום נע בין שילוב בכל מחיר, לבין מסגרות חינוך מיוחד, וכמובן שככל שהיכולת בתוך המסגרת הרגילה לתת מענה ספציפי תהיה יותר גבוהה, אז יהיה פחות צורך במסגרות חינוך מיוחד. היום המציאות היא מאוד מאוד תלויה בבית ספר, זאת אומרת, הרבה מאוד בתי ספר לא מסוגלים בגלל העומס שלהם לתת מענה ייחודי, אבל אני לפעמים מאוד מופתעת, זאת אומרת, זה הרבה פעמים מאוד מאוד נופל פרסונלית על מחנכת מסוימת, שיש לה את הגישה, וגם היא לא מנסה רק ככה להיפטר מהקושי, אלא לעשות איתו עבודה, ובטח אם יש איש טיפול שעושה איזשהו תיווך, הרבה פעמים מה שחסר הוא באמת, לתווך את המשולש הזה של הילד, ההורים ובית הספר. ושם אם מתמקם איש טיפול שיכול להיות אפילו סטודנט לפסיכולוגיה, לפי דעתי, עם הדרכה טובה, אפשר לעשות את התהליך הזה של החזרה בצורה מאוד מאוד טובה. זה מאוד תלוי. אני ראיתי בחודשים האחרונים, גם מקרים באמת, כמו שאת מתארת, אינדיבידואליים, שבאמת צריך לסגור את הריבוע הזה של המטפל, מורה, הורה ותלמיד, ולתפור איזושהי תוכנית אישית מותאמת, כי המערכת לא רגילה לזה. כי מיד מגיעה קצינת ביקור סדיר, ולספור את שעות ההיעדרות, וצריך איזושהי גמישות. מה צריך לקרות בשנים הקרובות כדי שהמצב יהיה טוב יותר? אני מאוד, מאוד עסוקה, כמו אמרתי את זה, אני חושבת בשיחה כבר כמה פעמים, בזה שעם קצת חשיבה ותכנון נכון, ובנייה של מערך שהוא יותר היררכי, של מערכות שתומכות באמת במערכת החינוך של אנשי בריאות הנפש, נגיד בגדול, אני חושבת שצריך להיות פסיכיאטרים, אפשר באמצעים לא מאוד מאוד אדירים לעשות שיפור מאוד מאוד גדול. זאת אומרת, אני חושבת שהמציאות היום היא כזאת, שבגלל שאין חשיבה ותכנון, וגם החשיבה ותכנון הם רלוונטיים ללפני, לא יודעת, 30 שנה אולי, שזה לא מתאים להיום. אז מיד בעצם אין מענים שהם מענה ביניים. כלומר, כשיש ילד במצוקה, מיד, כמו שאתה אומר, מפעילים קצינת ביקור סדיר ובדיקת פסיכיאטר, שבעיניי, אם היה מערך כזה, אפשר היה לחסוך את כל התותחים הכבדים האלה בחלק מאוד גדול מהמקרים, לעשות משהו שהוא הרבה יותר יעיל, הרבה פחות טראומטי למשפחה. אז זה מה שאני מאוד מאמינה בו, אני באמת הייתי, זה מאוד מעניין אותי ומרתק אותי, והייתי שמחה מהמסגרת לחשיבה בסגנון הזה. ואת רואה שינוי בחברה הישראלית, זאת אומרת, כולנו גדלנו, אני חושב, עם זה שאם למישהו יש קושי רגשי, אז שיתגבר, או שלא נדבר על זה. כן. יש בתור צופה הדוק של חתונמי ושיחות הרגש העמוקות בין הזוגות החד פעמיים האלה, האם יש יותר מקום לשיח רגשי, יותר הכרה בלגיטימיות שלו? חד משמעית, אני חושבת שאפילו הייתי אומרת אמירה אולי שיבקרו אותי. הלכנו לאקסטרים, כן. אבל כן, זאת אומרת, אני חושבת מדברים הרבה בשנים האחרונות על ההורות הליקופטר, על כל המושגים האלה שבאמת מתארים את זה שאנחנו חיים בעידן שהילד הוא במרכז באיזה אופן שלעיתים יכול להיות קיצוני. אני אומנם מאוד מאמינה שילדים צריכים לקבל המון העשרה, אבל השיח הרגשי הזה לפעמים בא על חשבון משהו. גבולות, משמעת, כזה? ציפייה לתפקוד, בוא נקרא לזה אפילו ככה, נגיד, זו מילה שאני יותר מתחברת אליה, זאת אומרת שאנחנו, אפשר לדבר על הקושי, אבל לעשות את זה תוך כדי תנועה. כי הרבה פעמים אני חושבת שההורים מתבלבלים במקום הזה, והם חושבים שהם להיות הורים טובים ומכילים, זה אומר לחכות ולתת לילד את הזמן שלו להחלים, וזה לא עובד ככה. אז זה נושא חשוב, איפה ממקמים באמת את המטוטלת הזאת בין המקום שאומר רק בנות בוכות או משהו כזה, לבין משהו שאומר אנחנו עדיין יש לנו ציפייה לתפקוד. תודה רבה, זה היה ממש מרתק, וגם ההבנה הזאת שאנחנו בתהליך של התבגרות כנראה עם הנושא, אז טוב שנפגשנו עכשיו, תודה רבה. תודה.